אוקיי, ידענו שתהיה היום איזו תחרות צמודה, והשופטים שלנו נתנו את הערותיהם לכל אחת מהמתמודדות. מה את אומרת? מה כל אחד בחר? אני לא יודעת, זה ממש... בוא נראה. מה את אומרת? אז בוא נתחיל מההתחלה. בוא נתחיל מקפטן. משה קפטן, בוא תספר לנו בעד איזו מתמודדת אתה היום. יש כאן היום 3 מתמודדות ראויות ביותר. רוני, את שחקנית מוכשרת, מור, את מקסימה, אבל אם אני צריך לבחור את מי שהכי מתאימה והכי מוכנה היום להיכנס לבית הספר למנחים, הבחירה שלי היא שרון. טוב, שרון מחייכת כרגע כי היא קיבלה את קולו של משה קפטן. נכון, אבל יש לנו עוד 3 שופטים. זה נכון. אז בוא נראה, עודד מנשק, את מי אתה בחרת? מי היא הבחירה שלך? מר פז אמר לי שהבחירה קשה היום, ובאמת צריך להגיד שזה נכון. מה שצריך לומר שכל אחד פה אומר את דעתו. זה לא שאנחנו נגד קטעים מורכבים או נגד קטעים טובים, אלא באמת כל אחד יש לו את הטעם האישי שלו. ואני באמת אוהב דברים פשוטים, בהירים, נקיים, קלים, כי אני חושב זה מה שצריכים כאן, לפי מה שאני יודע מעברי הלא רחוק. אז לכן, מכל הקטעים הטובים שראינו כאן היום, והיו קטעים טובים, ושחקניות מצוינות, ומנחות טובות, הטובה והמתאימה ביותר, קפטן צודק וזאת שרון. וואו! מדהים, יש לנו 2 קולות של השופטים לשרון. עודד פז, האם אתה עושה לנו פה שינוי קטן? אני קרוע, זה פעם ראשונה, אני ממש קרוע. אני קרוע בין שלושתן, כי יש פה שחקנית, ויש פה מנחה מאוד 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 מיוחדת שעושה את זה בקלות, ויש פה מה, כמו שעודד קרא לזה, מישהי שיש לה את הבייגלה, שזה נורא, באמת יפה להגיד, יש את הפוקר, את הבייגלה. אבל אני חייב להסכים איתם ולהגיד ששרון היא המנחה והיא הכי מתאימה לתפקיד הזה הספציפית. חבר'ה, זה הולך ומתחמם. כן, בוא נראה, אבל אוקיי, האם יהיה פה פיתוח? האם יהיה פה בינגו? אלה היו קולות עכשיו של המבוגרים. כן. בוא נראה מה נציגת הילדים שלנו חושבת. שי, אלייך. זה היה לי ממש ממש קשה, אבל הצבעתי שרון. אוקיי, לא יאומן, אנחנו חייבים להגיד לכם, זה קרה לנו גם בשבוע הראשון, בשבוע הבנים, כאשר כל השופטים שלנו היו בעד יאיר רונן. שאלו אותי בשיעור שלי, מתי בכית פעם אחרונה מאושר, אז היום. אז שרון כבר דומעת, אבל אני רוצה להזכיר לכם שהשופטים שלנו הם רק 30%. רוב הקולות, 70% מהקולות, זה אתם בבית. שכרגע משתכללים עם כל השופטים. יש כבר דמעה כאן בשידור חי של שרון, ונראה האם הדמעה הזאת תהפוך להיות דמעה של אושר ושמחה, או שאולי דמעה של עצב, זה הכל תלוי בכם. מעטפת הזהב היא כבר בדרך אלינו, הנה זה משתכלל, זה מגיע. אלינו עכשיו. נספר לבנות שיש לנו היום בשידור הזה של יום רביעי הגדול שיא של הצבעות. 34,000 ילדים הצביעו. מטורף. טוב, עדי, את מתחילה. אני אתחיל, טוב, זה קשה. אוקיי, אז במקום השלישי נמצאת מור עם 20% מהקולות. מור, את עוברת לצד שלנו, ואנחנו מזכירים עוד מעט את גלגל ההצלה, אז בבקשה מור. אנחנו עכשיו רוצים לזכור שיש לנו את בחירת השופטים, שהם דווקא היו בעד שרון בורשטיין. השאלה מה אתם בבית קבעתם, האם חשבתם הפוך מהשופטים שלנו? עם 57% מהקולות, משיא הקולות שהיה לנו. מי שעולה לשלב הבא, לבית הספר הגבוה למנחים, ותצטרף ליאיר, ללילך ולאור, במקום הראשון, ביום רביעי הגדול, שרון בורשטיין! וואו! שרון בורשטיין! וברגע בזמן הזה שהם מתחבקים, אנחנו רוצים להזכיר לכם שזה לא הסוף, אבל זה לא נגמר, יש עוד כל כך הרבה תקווה, כי עוד מעט, ממש מחר, גלגל ההצלה, ותהיה לכם הזדמנות לחזור בחזרה לתחרות. 2 מתוך 8 יחזרו אלינו למשחק.